היי לכולם, אז כמו שהבטחתי, צילום קצר של הקולה שרכשתי בערך לפני חודשיים. שיפצתי אותו, תהליך השיפוץ לקח משהו כמו 3 שבועות, כשלמעשה מתוך ה3 שבועות סך הכל אולי 3 ימי עבודה, פשוט לא היה לי הרבה זמן פנוי. עיקר הדברים שבסך הכל הקולה הגיע במצב טוב מאוד, קצת חלוד, קצת מלוכלך, פירקתי אותו כמובן לגורמים, ניקיתי אותו, שימנתי אותו, גרזתי אותו. אני חושב שהחלקים העיקריים שהחלפתי זה היה את שני המיסבים, המיסב הקדמי כאן והמיסב האחורי שניתן לראות קצת קשה כאן, במיסבי NSK חדשים. המנוע עצמו והגיר בסך הכל מתפקדים בצורה תקינה, קצת היה חופש במנוע אז אני חיזקתי את הברגים. בעיה קלה שיש בציר, לא משהו קריטי, הוא כנראה קיבל מכה, אז הציר לא מסתובב לגמרי ישר, יש קצת, התוף קצת רוקד, אבל לא משהו רציני, לא משהו ששווה תיקון כרגע, בסך הכל עובד בצורה שקטה ותקינה. מעבר לזה, בסך הכל התוף הקולה במצב טוב, יש סימני חלודה קלים, כרגע אני לא חושב שמצריך צביעה, אולי בהמשך אני אצבע אותו. כמובן שאת כל חלקי הנירוסטה ניקיתי והברקתי ככה שהוא באמת נראה במצב מאוד מאוד שמור וטוב. כמה מפסקים שהיו לא תקינים, החלפתי אותם מפסקים חדשים. משהו יפה שהיה קיים בקולה, זה משהו מאוד מאוד נחמד. יש אפשרות להפעיל את גופי החימום כל הזמן במצב און קבוע, מצב אוף, ומצב של בקרת חום אלקטרונית. למעשה במצב הזה, למי שקצת מבין באלקטרוניקה, יש כאן מעגל 555, שלמעשה הוא מעין קוצב זמן, שמאפשר למתג את גופי החימום און ואוף. לדוגמה, שנייה און, שנייה אוף, 2 שניות און ושנייה אוף, כל משחק שהוא. באמצעות שליטה על רוחב הפולס הזה, למעשה אפשר להאט את תהליך הקליעה אחרי פיצוץ ראשון. משהו חביב מאוד, אני עוד צריך ללמוד להתנסות עם זה. עוד משהו שהוספתי 2 תרמוקפלים, תרמוקפל אחד איטי, environment temperature, ותרמוקפל נוסף איטי, bin temperature. 2 התרמוקפלים האלו מתחברים לטרמומטר דיגיטלי מסוג מסטק MS6514, שהוא, היתרון הגדול שלו שיש לו גם חיבור USB ללפטופ, שמאפשר למעשה חיבור לתוכנת ארטיסן ומעקב אחרי פרופילי קליעה. זה גם משהו שאני אצטרך עוד ללמוד בהמשך. ייצרתי כמובן 3 גופי חימום חדשים עבור הקולה, ככה שהוא חדש גם מבחינת הגופי חימום. אתמול בערב למעשה עשיתי סיזנינג פעם ראשונה לטוף. לקחתי פולים ישנים שהיו לי וכמעט שרפתי אותם על מנת שישחררו המון שומן שיעטוף, שלמעשה ייצור שכבת הגנה על הטוף. אני מקווה שהיום, בהמשך היום או בהמשך השבוע, אני אבצע את הקליעה הראשונה שלי. יש לי עוד תהליך למידה, אני מאמין, לא קצר על הקולה. כמובן שאני אשתף אתכם גם בהמשך, תרגישו חופשי לשאול בפורום כל שאלה שיש לכם. קצת להתרשמות, הקולה כרגע עומד בחוץ. אני עברתי לבית חדש לפני שנה וחצי. הוא עומד תחת כיפת השמיים, אז דאגתי לו בינתיים לכיסוי ברזנט. בהמשך אני מקווה שהוא יהיה מתחת לפרגולה, שיהיה מוגן מגשם. העמדתי אותו על פלטת עץ אקליפטוס, שולחן עם רגליים מעוצבות, ככה שהוא גם סוג של פריט עיצובי. זהו, נשתמע.